אנחנו נמצאים, כן, בימי בין המצרים, לשלושת השבועות שבין י"ז בתמוז עד תשעה באב. ימים האלו, כפי שהזכרנו כמה פעמים, הם ימי תשובה. ימי תשובה, נכון שהם ימי דין ויש בהם כל מיני הגבלות, אנחנו נוהגים בהם גם כל מיני מנהגי אבלות וכדומה, אבל סוף כל סוף בל נשכח שהם ימי תשובה. ימי תשובה וזה הכנה לאלול, לחודש אלול, שזה חודש הרחמים והסליחות. אנחנו ממש מתקרבים אליו בצעדי ענק, ובעיקר הימים האלו הדגש צריכים לשים אותו על מצוות ועניינים של אדם לחברו. יש של אדם לחברו, כי הגמרא אומרת מסכת יומא בדף ט', בית הראשון מה נחב? כן, 3 עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני על מה נחב? על שנאת חינם. ואומרת הגמרא, מה קשה יותר? החורבן של הבית הראשון או החורבן של הבית השני? אומרת הגמרא, בירה תוכיח. בירה גולדסטאר, היא תוכיח. מה הכוונה תוכיח? בירה, הכוונה, זה הכוונה כאן בית המקדש, עיר הבירה שלנו, הבירה, והבניין שבית המקדש הוא יוכיח שהבית הראשון אחרי שחרב, אחרי כמה שנים נבנה הבית השני? 70 שנה. והבית השני אחרי שנחרב, כמה זמן עד שנבנה הבית השלישי? הדשתא לא נבנה, בעברות הרבים 1950 שנה כמעט. ולכן מכאן נלמד ששנאת חינם הרבה יותר חמורה משלוש עבירות. דבר שלא פשוט. ולכן אדם צריך ממש שצריכים להתחזק בימים האלו. מה זה שנאת חינם? הרבה פעמים, ולא חייב דווקא אדם, איך אדם ירגיל את עצמו לא לשנוא את החבר? הפוך. יבוא, ידבר איתו, ישמח בשמחת חברו. אדם יודע, החבר שלו יש לו איזה בעיה, דבר מסוים, יבוא, דבר איתו, ישיח איתו, לא סתם ככה להתעלם, פראים אדם מתעלם, כל אחד איש תחת גפנו ותחת תאנתו, אומר אני צריך לשמור על עצמי, אני צריך רק לעצמי לדאוג. לא, אנשים צריכים לדאוג גם כן לאחרים. אלא מה כל השאלה, איך אתה מרגיש את השני? אתה מרגיש אותו? יש לך רגש? אתה מרגיש אותו, לבוא, לדבר וכו'. גדולי הדור רגישים מאוד בדבר הזה, רגישים מאוד בעניינים האלו, וככה צריך להיות. והתיקון שלנו עכשיו בתקופות האלו, שזה העניינים שבין האדם לחברו צריכים לתקן אותם, ואין ספק שבזכות הדבר הזה שאדם יתקן את העניינים של האדם לחברו, אין ספק שזה הדבר שאנחנו קלקלנו אותו, ובגלל זה נחרב בית המקדש, אנחנו נתקן את תשובת המשכן, נתקן את העניינים של האדם לחברו, אז אין ספק שבמהרה הקדוש ברוך הוא יבנה לנו את בית המקדש, נזכה לגאולה השלמה, נזכה לתחיית המתים בקרוב, אמן כן יהי רצון.